אהלן וסהלן, אומרים סבח אל חיר. אז ברוכים הבאים כולם לכנס, כן, בנושא שילוב ושוויון בין יהודים וערבים בישראל, השכלה גבוהה וייצוג כמפתח לרב תרבותיות. אני מברכת את חבר כנסת לשעבר אלי כהן, פרופסור יובל אלבשן, מי שמוביל את המהפכה החברתית בקריה האקדמית אונו, הדיקן היוצא של לקידום חברתי והדיקן החדש הנכנס של הפקולטה למשפטים. I would like also to welcome our distinguished guest from NYU, Professor Sam Estreicher, who is a world leading professor for labor, employment and equality, and he like found this topic very interesting and very challenging of how to integrate our population into Israeli society as an and actually is one of the most challenging issue for the Israeli society and not just for the Arab society. אני מברכת את חברנו ושותפנו מקרן אברהם. אני רק אומר שנמצא איתנו כאן פרופסור סם אסטרייכר. אנחנו נשתדל גם את הדברים שיאמרו באנגלית על ידי האורחים שלנו לתרגם לעברית. נמצא איתנו כאן פרופסור סם אסטרייכר מאוניברסיטת NYU, אחד המובילים בעולם בתחום של דיני עבודה ובתחום של כתיבה על שוויון. יש לנו הזדמנות נפלאה לשמוע מאחד האנשים באמת המובילים בתחום, ובשנים האחרונות הוא התחיל להתמקד בנושא של שילוב ושוויון של החברה הערבית בתוך החברה הישראלית, כאתגר הגדול לא רק של החברה הערבית, אבל בראש ובראשונה של החברה הישראלית. אני מברכת ומודה לחברנו ושותפנו מקרן אברהם להקמת הכנס ולתכנון שלו, כן, תכנון שערך הרבה זמן ואנרגיה, דוקטור טאבט אלבורס, עורך הדין בשיר פאום ג'יוסי, מר אמנון בארי, סוליציאנו, הגברת איה בר שלום, תודה מיוחדת על המאמצים שעשית כן, לקיום היום והכנס הנפלא הזה, גברת אנואר אלשיכה, שהיא מקדמת את הנושא של השכלה והיא עבדה בקריה האקדמית אונו. אני חושבת שאין מוסד מתאים מהקריה האקדמית אונו לקיים את היום הזה, כי הקריה האקדמית אונו חרתה על דגלה לשנות את פני החברה בישראל, ואנחנו נדבר על זה בהמשך. הדיקן שלנו פרופסור יובל אלבשן יציג כמה דברים ואני אומר כמה דברים בהמשך. מהקריה האקדמית אונו, בנוסף לדיקן, אני מברכת את פרופסור יהודה בר שלום, ראש בית הספר לחינוך בקריה האקדמית אונו, בית ספר שהתחיל כ-200 סטודנטים מהאוכלוסייה הערבית, ותוך כמה חודשים הגיע כמעט ל-2,000 סטודנטים שהקריה האקדמית אונו קולטת מהחברה הערבית. הגברת דלית שטאובר, לשעבר מנכ"לית משרד החינוך, יושבת ראש ועדת שטאובר, מרצים מובילים מהקריה האקדמית אונו שנמצאים כאן איתנו, דוקטור בן ציון לאב, דוקטור יצחק הרצוג, דוקטור תמר רוסטובסקי ברנדס, דוקטור עומר שפירא ואחרים שהגיעו. אני באמת לא יכולה לומר את כולם, אבל אני מאוד שמחה לראותכם כאן. כמובן מר אמיר אסי, ראש המינהל לחברה הערבית בקריה האקדמית אונו, שעושה עבודה נפלאה ועזר רבות, ואגב אמיר ארגן אוטובוס שמגיע עם כ-100, כן, שהם סטודנטים, והסטודנטים שלנו הם סטודנטים בעלי מעמד מוביל בחברה הערבית ובחברה הישראלית. הם פשוט, הייתה להם איזושהי תקלה בדרך והם נאלצו, כן, להחליף אוטובוס וכן, לטפל בתקלה, אז אנחנו מתנצלים, הם ייכנסו בהמשך היום העיון. פרופסור יד גרביה מאוניברסיטת בן גוריון, דוקטור מורשד פרחת, סגן יושב ראש בית חולים בצפת, רופא וגם כן, סטודנט לשעבר בקריה האקדמית אונו וחבר פעיל במרכז שלום למחקר משפטי השוואתי, מרכז שיסדתי כאן בקריה האקדמית אונו. מר יונתן קפלר, עורכי דין, סטודנטים, תודה לכולכם שבאתם. אני מאוד מאוד שמחה לפתוח כאן את הכנס. זה הכנס הראשון מסוגו שהקריה האקדמית עושה, שחורטת על דגלה, יש ליצור שילוב ושוויון בין יהודים וישראל, והקריה האקדמית אונו היא אחד המובילים של התהליך הזה. עוד אני באמת רוצה להודות כבר בפתח הדברים לשותפיי בקריה האקדמית אונו, כי תכנון של כנס כזה הוא תכנון שלוקח זמן, גברת ג'ודי ארד, שאחראית על יחסי חוץ, הדיקנים, מחלקת שיווק, יח"צ, ישי, איילה שנמצאת כאן, קרן ועוד הרבה הרבה אנשים. וכמובן תודה מיוחדת לכם, קהל נכבד.
כמו שאמרתי, הקריה האקדמית אונו מנסה לשנות את פני החברה בישראל, פתוחה לגמרי לכל גווניה של החברה בישראל, מקמפוסים לחרדים וקליטת המגזר האתיופי, קליטת אנשים בעלי תארים, בעלי תואר דוקטור ובעלי תואר ראיית חשבון, לצד סטודנטים חדשים, כמובן המגזר הערבי, הבדואי, על כל גווניו, כן, הדרוזי, פרופסור יובל אלבשן, אחד המובילים פרופסור טובה ארטמן, פרופסור בר שלום. אולי אני באמת רק אומר כמה מילים קלות, לא קלה היא דרכה של החברה הערבית בישראל. לא קל לספר את הנרטיב הפלסטיני למדינה שמוגדרת עם הקמתה כמדינה יהודית. במישורים רבים עדיין נדרש שיפור משמעותי. בתחום הדיור, בתחום העבודה, בתחום הבריאות, בתחום השיטור, בתחום התשתיות. אנחנו לא עוצמים את עינינו, אנחנו מודעים לבעיה, למורכבות שלה ולקשיים באמת ליצור שילוב ושוויון אמיתי. ולא רק אינטגרציה. אך אני חושבת שבכל זאת תחום אחד הוא תחום שהוא מקפצה, הוא תחום שהוא הזדמנות, הוא תחום שהוא מפתח, נכון, להצליח בחיים צריך צרור של מפתחות. אין להסתפק במפתח אחד, אבל יש מפתח אחד והוא מפתח מרכזי. וזהו תחום ההשכלה. ואני חושבת שההשכלה, ובמיוחד ההשכלה כן, הבסיסית, אבל בטח ההשכלה הגבוהה, היא מפתח לקידום, לתחושת שייכות, להגיע למחוזות אחרים, למקומות עבודה, נכון, זה לא הכל, כי לא תמיד קל להתקבל למקומות עבודה. עשינו כאן כנס ביום שלישי בנושא שוויון, שוויון מגדרי, ושוויון של, עם בעיות, כן, של אוכלוסיות אחרות בחברה הישראלית. אז סיפרה לנו מירל נחול מהנציבות שוויון הזדמנויות לעבודה, שאחראית על החברה הערבית. סיפרה שגם שהיא טיפלה ברופאה מהחברה הערבית, שסיימה בהצטיינות את לימודיה, אבל לא הצליחה למצוא עבודה, שהיא עברה והתראיינה בנתניה ומצאה מקום עבודה, אז ביקשו ממנה להסיר את הכיסוי ראש, והיא ויתרה על מקום העבודה. אז יש לנו כאן בעיות שאנחנו אכן צריכים להתמודד איתן, אבל אין ספק שההשכלה, השכלה היא מפתח, אבל לא רק מפתח מבחינת ההשכלה. אני חושבת שזו הזדמנות בקמפוס, ליצור קמפוס, כן, רב תרבותי, קמפוס שוויוני, קמפוס שמקבל את הסטודנטים, לא רק מבחינת ההשכלה שהוא מקבל, מבחינת התכנים, אם זה משפטים, חינוך או ראיית חשבון, אלא מבחינת ההזדמנות החברתית להכיר סטודנטים שונים, סטודנטים, וליצור הזדמנויות של חברות אמיתיות. אני רוצה לומר, כשאני למדתי משפטים, למדתי, וזו פעם ראשונה שישבתי בצורה שוויונית מלאה עם סטודנטים ערבים, ועד היום אחד הסטודנטים מדליית אל כרמל, איוב חלבי, שהוא עורך דין היום בחיפה, הפך להיות אחד החברים הכי קרובים. אנחנו רקדנו בחתונה שלו, והוא רקד בבר מצווה של הילדים שלי, והילדים גדלו יחד, ואנחנו מקפידים להיפגש לארוחות פעם בדליית אל כרמל ופעם אצלנו. הילדים הם כבר חברים בפייסבוק וכבר נפגשים בלי שאנחנו נזמין אותם. האוניברסיטאות והמכללות ובראש ובראשונה קריה אקדמית אונו יוצרות מרחב משותף ויוצרות הזדמנויות. אני רוצה לומר שבפעילות של המרכז שלי, מרכז שלום למחקר משפטי השוואתי, אנחנו יוצרים קבוצות, כולן מעורבות, ואנחנו מקפידים על כך, כן? שדוקטור מורשד פרחת ישן בחדר כשהוא נוסע לייל, האוניברסיטה המובילה בעולם, עם אחמן נחמן, כן, סנדרס. ואנחנו לא נקבל ערבי מהאוכלוסייה, סטודנט מהאוכלוסייה ערבית, שישן עם סטודנט מהאוכלוסייה ערבית, והם יבלו יחד שבוע, והתוצאה, שאיך שהם חוזרים לארץ, אז נחמן סנדרס ומשפחתו מתארחים אצל המשפחה, וחזור. זו ההזדמנות ליצור קשר אמיתי דרך הלימודים, ליצור גם את ההזדמנות החברתית. התכנסנו כאן לאור האתגרים של הקמפוס כמרחב רב תרבותי, אנחנו נשמע על הפעילות של הקריה האקדמית אונו מיד, אבל אני רוצה לומר, אסור לנו לתת לקמפוס לפספס את ההזדמנות הנפלאה הזו, לא רק כמקפצה ללימודים ולעתיד, כן? אלא גם כמקפצה כמו שאני אומרת, שוויון חברתי אמיתי. ואני רוצה רק להראות שלקמפוס יש המון המון אתגרים. אני באתי הבוקר, כבר לימדתי הבוקר הרצאה, נתתי הרצאה בתחום שאני עוסקת בו, תחום של דיני עבודה, תחום של שוויון, תחום של קניין רוחני,
בקמפוס החרדי שלנו. ואני רוצה לומר שקמפוס צריך לבצע את ההתאמות האלה ולא להישאר בהבטחות בלבד. ואחד הדברים, איך קולטים נשים שיש להם ילדים, הן מטופלות בילדים קטנים, אז תראו איך בקריה האקדמית אונו תמונה שצולמה לפני פחות מחצי שעה, אוקיי? בתינוקייה של הקמפוס באור יהודה. ואנחנו רוצים ללמוד, אני אומרת את זה, כי אסור לנו לפספס, אנחנו כאן כדי ללמוד את הצרכים של החברה הערבית, כדי לדעת לקלוט אותה ולדעת לתת לה תחושת שייכות ותחושת מסוגלות, לאפשר את הנגישות הזו. אז אתם יכולים לראות תינוקייה שפועלת בזמן שהתלמידות לומדות, אתם יכולים לראות את התינוקייה, יש כאן תמונה, ככה, תינוקות, האימהות שלהם נמצאות בשיעורים, וכמו שאמרתי, צולמה, התמונה צולמה לפני פחות מחצי שעה, זאת אומרת, זו תמונה פחות טובה, היא קצת נבהלה ממני עם המצלמה, כן, אתם יכולים לראות את ההשקעה שנעשתה, ואת הסטודנטיות שבאות עם הילדים, אז אני מאחלת לנו יום עיון פורה, יום עיון מוצלח, ושנלמד להפיק ממנו לקחים וללמוד את הצרכים ההדדיים כדי להפוך את הקמפוס לנגיש ולמרחב מקבל. אני מתכבדת להזמין את הדובר הראשון, פרופסור יובל אלבשן, הדיקן החברתי היוצר ודיקן הפקולטה למשפטים, פעיל חברתי, סופר, עטור פרסים על פועלו, כולל אות הכרה לשם כבוד של לשכת עורכי הדין, יקיר המקצוע של לשכת עורכי הדין, ואחד מעשרת המשפיעים לטובה על החברה הישראלית בשנת 2005. הוא הגיע כאן לקריה האקדמית אונו, עשה מהפכה אמיתית, הפיכת הקמפוס לקמפוס ישראלי-יהודי, לקמפוס רב-תרבותי, לקמפוס מקבל, לקמפוס סובלני. יובל, בבקשה. טוב, בוקר טוב לכולם, סבח אל-חיר. תודה רבה לשלומית, שמי שעוקב אחרי מעשיה לא מצליח להבין מאיפה הדלק במנוע הזה שלא מפסיק לעבוד. רק אני השבוע יצא לי לנחוח בשלושה אירועים שארגנה, ואני כבר נופל, ואני כל מה שעשיתי דיברתי שלוש דקות, ואחר כך, אז שלומית, אני מקווה שבסוף שבוע הזה לא מתוכנת לך שום פעילות. אז תודה רבה לכולכם שהגעתם, וברוכים הבאים. אני אדבר בעברית. אני מבין ערבית, אבל אני לא מספיק מרגיש בטוח לדבר בערבית בלי להתכונן מספיק זמן מראש, ותכננתי ולא הספקתי, אז אני מתנצל מעומק הלב. אני חייב להגיד שכשדובר על הכנס הזה, והתחלנו לדבר על הנושא של זה היה כבר לפני כמה וכמה שבועות, אם לא נאמר חודשים, אני חשבתי שצריכים כנס שלא ידבר על שוויון ונגישות להשכלה גבוהה ומפתח. חשבתי שהנושאים האלה כבר מוצאו, ואפשר כבר לעבור לשלב הבא, לבעיות שמנחות אותנו ביום יום, איך מנהלים באמת קמפוס רב תרבותי של תרבויות עוינות, צריכים לומר את האמת, לא של, אפשר כמובן לדבר hostile cultures, אפשר לדבר על מה שרוצה, אפשר לעשות את זה מאוד נחמד ולהגיד הנה יושב באולם אחד סטודנט ערבי ליד סטודנט יהודי וסטודנט חרדי ליד סטודנט חילוני ואישה ליד גבר וכולם שבט אחים גם יחד והמרצה מרצה וכולנו דוהרים לתוך השקיעה והנה השגנו את יעדנו. אבל אנחנו כאן בקריה האקדמית אונו שמציינים את השנתנו ה-20 יודעים דווקא בגלל שזה קמפוס רב תרבותי אמיתי כמה העסק הזה רחוק מהגשמה וממיוש. כמה באמת הסיפור הזה שיושבים בכיתה זה ליד זה, אנשים שמרגישים שהאויב יושב שורה אחריהם, שורה לידם, או על הבמה מרצה להם, כמה העסק הזה עוד לא פתור, וכמה אנחנו עוד רחוקים אפילו מלהבין איזה פתרונות, אילו פתרונות קיימים לנו בספר הפתרונות. אז אני חשבתי שצריכים להתמקד בזה, ולהגיד, ואמרתי גם לשלומית, אמרתי זה גם ביום שלישי, בסדר, כולם מסכימים כבר על שוויון, כולם מסכימים שצריכים להנגיש את האקדמיה הישראלית, לא הגיוני שהאקדמיה הישראלית תדבר רק עברית ולא ערבית, לא הגיוני שהאקדמיה הישראלית תגדיר את הישראלי לפי היהודי ולא לפי האזרחים הערבים, ובואו נעבור לנושא הבא. ואז באה המציאות וסתרה לנו על הפנים. כי פתאום מסתבר שאותם ערכי יסוד שאני הייתי בטוח שהם כבר, הם בכלל לא ניתנים למסע ומתן, לא שנויים במחלוקת של שוויון, של שוויון השפה הערבית, של נגישות, של שותפות, של ישראליות שהיא שונה גם מהיהדות וגם מהיהודיות וגם מהערביות, פתאום זה לא קורה. ופתאום כשגוף מסחרי מעלה פרסומת בערבית, אני כבר לא אדבר על העניינים המשפטיים שברור שזו שפה רשמית וכו' וכו', ויש קריאות מכל עבר להחרים את הגוף הזה בגלל שהוא העלה פרסומת בשפה הערבית.
אז מסתבר שכנראה כן צריכים לומר את הדברים המדויקים שוב ושוב לגבי שוויון, כי לא רק שהם כבר לא מבוססים, אלא הם באמת שנויים במחלוקת. וגם אנחנו קיבלנו תגובות, שאני חייב להגיד, יש פה הרבה חבר'ה מקרן אברהם ומקומות אחרים שמכירים אותי, אני בא מהשטח, זה לא שצמחתי במגדל השן, במקרה הטוב אני במרתף מלא בוץ של החברה הישראלית. ואני יודע בדיוק מה המצב, אבל אני גם הופתעתי מהעובדה שאנשים מעזים לומר דברים שלפני 10 שנים לא אמרו. מה הם חשו, אני מבין, להעז להגיד, אנחנו לא מוכנים שבקריה יהיה כנס בגלל שיש פה את השפה הערבית. אנשים שרואים את ההצהרות של הקריה אונו, שאתם רואים אותם על כל קיר כמעט, ההכרזה בדבר היות הקמפוס רב תרבותי בערבית ובעברית, ורק אני אומר לדוברי הערבית, אנחנו יודעים שיש שם שתי טעויות. יודעים בשגיאות כתיב, אבל גם פה עברנו הרבה טיוטות. זה שאנשים באים ולא מסכימים שתהיה איזושהי כרזה בשפה הערבית, זה רק אומר כמה צריך את הכנס הזה. אני גם אומר, כבן לרוב החזק, שזה גם מביש אותי. אז קודם כל, הכנס הזה, לא רק שהוא מבורך, הוא כנראה גם מאוד מאוד נחוץ, ואני חייב להגיד, זה העובדה שהיום מרשים להגיד את מה שבלב וזה נתפס כמשהו לגיטימי, אומר כמה החברה שלנו צעדה אחורה, וכמה השסעים אצלנו הם עדיין מאוד רחבים, רחבים מדי. אבל המציאות עצמה, מעבר לשפה שיש לה כוח, לא הפתיע אותנו, ולכן בקריה האקדמית אונו, אני לא אעשה פה, אני לא ארחיב לגבי מה אנחנו עושים, אבל בגדול, הקמפוס הרב תרבותי, המשמעות שלו היא בכל החיים שקשורים לקמפוס. שזה אומר גם מה שקורה בתוך אולמות ההרצאה וגם מה שקורה בחוץ. הרעיון בגדול, בגדול, כי שלומית ביקשה שאני רק ארחיב על זה ממש במעט, קמפוס רב תרבותי הוא קמפוס שאומר, אני מזמין כל אחד ואחת להיכנס בשעריי, ליהנות מהאוצר הזה ששלומית אמרה של השכלה גבוהה, של דעת, של תבונה, בלי להצטרך לוותר על דבר. אני לא דורש מאיש להוריד לא את הכיפה, לא את הרעלה, גם לא את הבורקה, גם לא את הגופייה, שום דבר. כל אחד יוכל לבוא בתרבותו הוא, להנות מהפירות של מהפכת ההשכלה, שמאז הנאורות, תודה לאלה, מהמאה 14-15, כולנו מתחילים, זה לא רק מתי מעט, אלא זה מתחיל לטפטף החוצה, ולכתוב באמצעות אותן פירות מרשימים של השכלה, את ספר חייו כרצונו. וכדי שזה יקרה, הקמפוס צריך לעשות שני דברים. אחד, באמת לייצר אזורים בטוחים, שבהם כל אדם יהיה, ירגיש מספיק בטוח בתרבות שלו, לשבת שם, הוא לא צריך לשים מסכה, להיות הוא עצמו ולקלוט את מה שנלמד. שתיים, באזורים הציבוריים, שהמפגשים בין בני ובנות תרבויות אחרות, שונות, עוינות, יהיו מפגשים שמכבדים את כללי הבסיס של כבוד, של הכרת השונה וכו'. ואת זה אנחנו עושים פה בקמפוס. שזה אומר גם הנגשה להשכלה עצמה בכיתות מיוחדות, בהוראה, בסיוע, בתיווך, זה נראה לי דברים שעוד ידוברו פה, ויהודה בר שלום נמצא, אני מניח שזה יהיה בפאנל שהוא מוביל, אבל גם אנחנו מקפידים על מה שקורה בין לבין, שזה אומר באותם אזורים פתוחים, כאילו no one's land, אבל כולנו מבינים שאלה אזורים שהאליטה החזק קובע מה יש שם, ולכן דווקא שם נדרשת מעורבות של דיקנים מהסוג שאני הייתי, שאחראים על הרב תרבותיות, לוודא שגם שם ירגיש אותו אדם שהוא בא מהקבוצה היותר מוחלשת, שהוא לא פחות רצוי, או שהוא לא יכול לדבר את שפתו, או שהוא לא יכול להיראות כמו שהוא רוצה, או שהוא ירגיש שפשוט עדיף לו להישאר באולם ההרצאה ולא לצאת למרחבים האלה. כמובן אני מדבר בצורה סימבולית. המרחבים האלה זה לאו דווקא מרחבי הדשא. זה יכול להיות כל מרחב ציבורי אחר, ולצורך זה אנחנו עשינו באונו שני דברים. אחד, יש לנו הרבה מאוד תוכניות, דוקטור אלעד אורג, הוא מוביל אחת מהם, שבהם נפגשים בני ובנות קבוצות שונות, חרדים, חילונים, דרוזים, בדואים, ערבים, מוסלמים, נשים וגברים. ואת יודעת, חשבתי שלומית על מה שיש לנו בתינוקייה, גם בירושלים וגם באור יהודה, שמה שצריך לקרות, זה לא קשור לכנס הזה, זה קשור לשוויון, אבל לאו דווקא לכנס הזה, שלא רק, שאנחנו נמקם את התינוקיות לא רק בקמפוסים של אנשים. זאת אומרת, שגם אני כאב, אני אראה שם הרבה אבות ושמים את זה לא בשביל לעזור לאנשים שלומדות, אלא כי הם כסטודנטים מביאים את הילדים. אבל עזבו, אנחנו, כמו שאמרתי, פעם חשבתי שאנחנו כבר שם, אנחנו הרבה אחורה. אז אנחנו עושים שני דברים בהקשרים. אחד, תוכניות שמשלבות, מכירות, ושוב, נעשות בצורה מאוד מאוד עדינה. שתיים, מטפלים בכל תלונה ובעיה של מי שמרגיש נפגע על רקע תרבותי, או לא מובן, או לא מתחשבים בו. וגם פה אני לא ארחיב, כי אני יודע שברכות זה השלב הכי מעייף בכנס. אבל במקרה, במהלך השבועות הקודמים, בקמפוס הרב תרבותי שלנו בירושלים, הגיעו סטודנטים, הלוז של הקמפוסים מאוד פשוט,
רבע לשבע עד שבע ורבע הפסקה, שבע ורבע עד שמונה וחצי שיעור הבא, 8:45 הפסקה, ואז מתשע את השיעור האחרון, ובאו סטודנט, ואני רואה שסטודנטים מוסלמים לא נוח להם, כי שעת שבירת הרמדאן היא רבע לשמונה. אז עכשיו, ברגע שיש את המנגנון הזה שקורא להם, אנחנו גם עושים את זה פרואקטיבי, שואל אותם, הבנו, אז הנה תראו, דבר קטן, לכאורה שולי, הזזנו את ההפסקות, דיברנו עם המרצים, שינינו את המשחק של השעות, זה לא כל כך פשוט למכללה באמת הפרטית הגדולה ביותר בארץ, שרק בירושלים, כמו שציינה שלומית, זה 4,000 סטודנטים, אבל בכל זאת, ההפסקות בתקופת הרמדאן רצו מרבע לשמונה עד שמונה ורבע, כשגם סייענו להם להביא את האוכל, כל מיני דברים קטנים שירגישו בבית, שיהיה ברור. כי גם אם אני יכול להתייחס רק לחג של בעל, של הרוב למשל, זה לא אומר שאני צריך לא לעשות כמיטב יכולתי לאותה קבוצה שכרגע היא לא הרוב באותו מקום. אז הנה דוגמה קטנה לתפקוד. אבל זה גם נכנס פנימה, ושוב אני לא רוצה להיכנס לפאנל של יהודה, אבל זה גם משליך באמת על איך מלמדים, מה מלמדים, מה זה נקרא כבוד תרבותי, מה זה cultural competence, כשירות תרבותית, כל הדברים האלה סוגיות סופר קשות, ומה שמפתיע אותי ומעציב אותי, שהאקדמיה הישראלית לא, בכלל לא מודעת לשפה הזאת, לא מוכנה לעשות את השני צעדים הללו הראשונים, ואנחנו פה באונו הולכים קצת כמו סומים בערפל, כי אף אחד עוד לא עשה את זה לפנינו, במובן זה שפתר, שאלת השאלות הגדולות האלה. ושוב, אפשר פה לדבר בסיסמאות גדולות, אפשר לדבר על חופש אקדמי, אפשר לדבר על חירות הפרט, אפשר לדבר על כל הזכויות. בסופו של יום מישהו צריך להוריד את זה לקרקע המצולקת והמדממת של החברה הישראלית. וגם פה אני אתן דוגמה שדווקא במקרה, בקבוצות של נשים דרוזיות ובקבוצות של נשים חרדיות, מצאנו את אותו פתרון. שנה א' במשפטים לומדים עונשין. זה חופש, זה חלק מחופש אקדמי, אני לא אכנס לכל הסיפור הזה. חלק מלימוד דיני העונשין זה גם לימוד עבירות מין. אין מה לעשות, למרבה הצער, בחברה האנושית, זה מאז היווסדה, אתם אפילו יכולים למצוא את זה בטקסטים הכי הכי בסיסיים, בסדר, של יוון, וגם של רומי. האם אני צריך ללמד את אותו דבר, קבוצות של נשים חרדיות, שלפני יומיים לא שמעו את המילה הזאת, ובאו מבית יעקב, מקפיד שבמקפיד, האם אני צריך ללמד את זה כמו את הבת שלי, שבאה מבית ספר בירושלים, ושמעה את זה פחות או יותר מגיל 10? ואותו דבר לגבי נשים דרוזיות מבית ג'אן. אז הנה, זה חופש אקדמי, למרצה מותר לעשות הכל, ברור. אבל האם זה נכון לעשות הכל? האם לא נכון פה למשל לעשות התאמות? ואני אקח לכם דוגמה, הרבה מחשבה, הרבה שקלה וטריה, הגענו למסקנה שאם המרצה הוא גבר בסוגיות האלה, כדאי שהמתרגלת תהיה אישה והיא תעביר להם את זה. יהיה יותר נוח. כדאי לדחות את זה כמה שיותר בקורס, ולא לעשות את זה בשלבים הראשונים. דוגמה קטנה, מסובכת, לא פשוטה, למרצה עומד החופש האקדמי, לדעת יש את הכוח שלה ולתבונה, אבל גם לקשירות תרבותית ולצורך לגרום לזה שהאקדמיה שתוכננה לפני, אני לא יודע מה, אנחנו מדברים פחות או יותר 700 שנה, קצת יותר, האוניברסיטה הראשונה היגלונית בקרקוב, אוטוטו, עכשיו 700 שנה, שהתאימה לקבוצה מסוימת, כנסו, אני מסיים חברים, תתאים גם לקבוצות אחרות. והמטרה, בעודם נכנסים, ברוכים הבאים, המטרה היא שבאמת האקדמיה והדעת והתבונה יהיו של כולם. אז אני מברך את כולם, שיהיה לנו יום עיון מעניין, ואנחנו, הדובר אחריי ימשיך אחרי שנסיים את הפרק הזה. תודה רבה. יעתיקום אל-עפיה, ברוכים הבאים. פעם ראשונה שאני מרגיש כרוב ערבי בפני כיתה, אז אני ארשה לעצמי לדבר בערבית. האמת, זו הרגשה הראשונה שלי. אז אהלן וסהלן פיכום ضيوفنا اعزاء في الكليه الاكاديميه اونو ברוכים הבאים לקמפוס של הקריה האקדמית אונו. שמי אמיר עאסי, אני ראש מנהלת של המגזר הערבי. اسمي אמיר עאסי, אני رئيس القسم العربي في الكليه الاكاديميه اونو. הקריה האקדמית اونو سامه لي دجلا הרבה פעולויות ב כן. אז طلابنا الاعزاء بدي منكم انا كرئيس القسم العربي تشعروا بالثقه بالنفس, تاخذوا بتخون عصمي, اسالوا اي اسئله بتشوفوها مناسبه, تسالوا اسئله لمرصيم لاناسيم شنوخخين بو, ارجعوا مع كلام وادوات اللي يساعدوكم تفهموا كيف تندمجوا بسوق العمل, زي يعزور لكم لاشتلف جام بشوك العوده وبخيمه مشلوبين. اهلا وسهلا فيكم, شكرا للجميع, تودا.
صباح الخير للجميع. ما أحلى إني أحكي في العربي، الغالبية هون عرب. إذا إحنا بنحكي عن رف تربوتيوت ممكن الواحد يحكي بلغته، أسهل لي أحكي بلغتي. بخلوفين أنا خريج عمارتي بوكرتوف، عمارتي شي يتركه اللي دبر بصفاشي اللي بصفة عربيت، أبال ما لعصوت نحن مخبدين زخيوت المعود هيهودي كان يوم. ולכן אני רוצה גם כן שחברינו היהודים יבינו אותי, יבינו מה שאני אומר. לכן אני מדבר בעברית. אז קודם כל אני מאוד מתרגש לדבר במכללת קריית אונו, ומתרגש מאוד לדבר אחרי יובל. יובל אלבשן, חברים, אין הרבה יובלים בארץ הזאת. קשה לדבר אחריו, כי אני מסכים כמעט עם כל מה שאמר, אלא כפעיל וחברתי ואדם עם חמז גלבים, הוא חייב להכניס פלפל לדבריו. אז אני הסכמתי עם כל דבריו, אלא בנקודה אחת, כאשר הוא דיבר על תרבויות עוינות. הוא אמר, צריך לשים את זה על השולחן. לא, התרבויות שלנו הן לא עוינות, עושים מהתרבויות שלנו תרבויות עוינות. פעם לא היו עוינות, היום הן כן עוינות. הוא דיבר גם על אויבים, אויבים שיושבים אנחנו לא אויבים. אז יש חיכוך בין תרבויות, אולי לדבר על חיכוך, אבל בגדול אני כל כך מעריך את מה שיובל עשה ועושה, ואני מאמין בדרכו, ואנחנו שותפים לדרך הזאת של הפיכת החברה הישראלית חברה יותר טובה לכלל תושביה. אז ברצוני קודם כל להודות למכללת קריית אונו על שיתוף הפעולה, וכל הנושא הזה אני נכנסתי פעם ראשונה למכללה הזאת לפני כמה חודשים, מנסים לקדם פרויקט עם המכללה. שימו לב, אני הופתעתי לטובה, כי ראיתי ממש, המושג הזה רב תרבותיות, ממש בכניסה לבניין הזה, למכללה, וכל כך שמחתי, כי זה חברים לא קיים במקומות אחרים. קיים להפך במקומות אחרים, ולכן אמרתי וואלה, זה פותח את הראש ואת הלב. אז תודה לכם בקריית אונו, ואני מאמין דרככם היא דרכנו, יכולים לצעוד ביחד לטובת קמפוס יותר רב תרבותי, קמפוס מכיל לכולם. האמת שהכנס היום עוסק בשני נושאים, בהשכלה גבוהה וייצוג, זה נעלם לנו, ואני רוצה לדבר על שני הדברים ביחד. היום אלפי סטודנטים ערבים בוחרים ללמוד ברשות הפלסטינית, מכללות אוניברסיטה של הרשות הפלסטינית בג'נין, בחברון, בנבלס, אבל גם בירדן, כ-10,000 סטודנטים ערבים לומדים שם. ואנחנו צריכים לשאול את עצמנו למה נוסעים שם. אני אשאיר את התשובה לכם, אבל אין ספק שהעובדה שלומדים שם היא סיבה טובה, שהיא סיבה תרבותית, לצד סיבות אחרות, אבל סיבה תרבותית בטח יותר נוח שם, להרגיש שאתה מדבר בשפה שלך, הקמפוס פחות או יותר הוא קמפוס שלך, החברה היא החברה שלך. אנחנו צריכים לתת את הדעת על הנושא הזה, כשסטודנט ערבי לומד במקומות האלה, זה הפסד למדינה קודם כל, הפסד כלכלי, דבר ראשון, אבל לא רק הפסד כלכלי, הפסד של גוון תרבותי. הקמפוס יכול להיות יותר מוצלח לפי דעתי, אם הוא קמפוס רב תרבותי, הפסד גם לסטודנט הערבי, כי אוניברסיטאות הם שער שיכניס אותך תמיד, שיכניס אותנו, שיכניס את הצעורות והצעירים שלנו אל החברה הישראלית, אל שוק התעסוקה וכו'. אבל גם בנושא של ייצוג, חברים, אנחנו מדברים על זה, רב תרבותיות היא לא רק מספר סטודנטים ערבים שלומדים בקמפוסים, רב תרבותיות היא לראות אנשי סגל ערבים. ואני רוצה להגיד לכם שבכל הקמפוסים בארץ יש פחות מ2% שהם אנשי סגל ערבים. זה רע מאוד לחברה הישראלית, זה רע מאוד לחברה הערבית, זה רע מאוד לחברה הישראלית בכללותה, וצריכים לעבוד על זה. ולא רק חברי סגל אקדמיה, חברי סגל מנהלי. אז אני מותר לי לגלות כאן שאני מסתובב בקמפוסים שונים, ואני פוגש נשיאי אוניברסיטאות ונשיאים לדחוף לכיוון של שילוב ושל ייצוג.
קמפוסים מעוניינים ביותר סטודנטים ערבים, וזה יפה, והאמת, ישנו פרויקט אדיר של המועצה להשכלה גבוהה, ואני רוצה לציין את זה לשבח, שהיום יותר ויותר סטודנטים ערבים מגיעים להשכלה גבוהה, וזה יפה, אבל ישנה בעיה, אף אחד לא נותן את הדעת מה קורה עם הסטודנט הזה, לא מבחינה אקדמית, בתוך הקמפוס אחרי שמגיעים לשם. סטודנטים מגיעים לשם. עכשיו, אז לא רק אמרתי סגל אקדמי, סגל מנהלי חברים. אז הייתי באחד המפגשים שלי עם נשיא הטכניון, ואני מותר לי, כי אני מדבר עובדות כאן. 20% מהסטודנטים בטכניון הם סטודנטים ערבים. אז שאלתי את הנשיא, כמה מרצים ערבים אצלך, כמה מרצים אצלכם בטכניון? והוא אמר לי מספר כמה, אמר לי את המספר שהוא פחות מ-10, ואמרתי, וואו, זה מעט, אז הוא אומר לי, נכון, אבל אנחנו לא מתפשרים בנושא הזה, אנחנו רוצים מצוינים, וסיפר לי על איזה פרופסור ערבי שנסע עד ארצות הברית להביא אותו, וזה נכון גם כן, הוא עבד קשה, בשביל להביא מרצה ערבי לטכניון, ובדיוק המרצה הערבי ישב באותה ישיבה, ואז אני שאלתי אותו, כמה עובדי סגל מנהלי יש לך? וואל, אני ראיתי שהוא הסמיק, מתוך 800 עובדים מנהליים, היו רק 3 עובדים מנהליים שם. אז גם שם צריך מצוינים בעבודה הזאת של מזכירויות וכל הדברים האלה. אני לא רוצה לספר לכם שכ-14,000 אקדמיות ערביות יושבות בבית, ערביות שיושבות בבית שאין להן תעסוקה. יש לנו מספיק אנשים שיכולים לעבוד בסגל המנהלי באוניברסיטאות, ואני סיפרתי על הטכניון, האמת שזה לא סיפור של הטכניון, אוניברסיטה העברית שאני כל כך אוהב, ואנחנו עובדים שם, יש רק 9 מרצים עם תקן, זה דבר מדהים, כך שהמצב של הטכניון עדיין יותר טוב. אז זה לא שאלת הייצוג, ורק אלא אני רוצה לדבר על מה קורה עם הסטודנט הערבי שהוא נכנס לקמפוס. אני חושב שהעובדה שסטודנט ערבי עדיין לא מקבל, לא מזדהה עם הקמפוס, לא מרגיש שזה הקמפוס שלו, זו בעיה בפני עצמה. אנחנו צריכים להפוך את הקמפוסים לקמפוסים למרחב משותף. בקיצור, מרחב הסטודנטית הערבייה שמגיעה מקלנסווה, תרגיש שזה גם שלה. איך עושים את זה? מרחב פיזי ותרבותי משותף. וכשאני אומר מרחב פיזי ותרבותי משותף, אני מתכוון בדיוק לקחת את התרבות הערבית בחשבון. מהי התרבות שלנו? אז קודם כל השפה שלנו. לא יכול להיות, ואני, סליחה שאני, אני בוטה לפעמים כמו יובל, לא יכול להיות שאתה נכנס לקמפוס של הגליל המערבי, בעכו, 50% מהסטודנטים הערבים, אוקיי? ואתה לא רואה אפילו מילה אחת בערבית שם, אפילו לא שם של הקמפוס, אוקיי? זה התרבות שלנו, זה השפה שלנו, תכבדו אותה. אני רוצה, אני לא מבקש ששמות של המרצים יהיו גם בערבית, ושהערבית היא שפה שנייה וכל הדברים, הלווה שזה יקרה כך, שיהיה כך, אבל 50% מהתלמידים הם ערבים, ואין מילה אחת בערבית, אין שם של בניין, אין שם של האוניברסיטה, וכולם מדברים ערב תרבותיות, אוקיי? עדיין לא, סך הכל יש להם 3 מרצים ערבים שם ולא יותר. אני יכול להמשיך ולתת לכם דוגמאות מקמפוסים שונים וזה דבר מאכזב, אבל יש תקווה. יש תקווה, אנחנו רואים שהנושא הזה של הנגשה תרבותית ורב תרבותיות מקבל תוצאה. נכון שהמועצה להשכלה גבוהה מתמקדת בפן האקדמי ופחות בפן התרבותי, אבל אנחנו ביוזמות קרן אברהם דוחפים כבר 2-3 שנים, את כל הנושא של הנגשה תרבותית לקמפוסים, עובדים בכמה קמפוסים, ואני חושב שזה טוב. קמפוס רב תרבותי, כמו שאמר יובל כאן, הוא טוב, טוב לכולם, גם לקבוצת המיעוט, גם לקבוצת הרוב, כי הוא סיפר על רמדאן ועל שבירת הצום. חברים, אנחנו רק יצאנו מרמדאן, וטקסי חלוקת התעודות בדיוק נפלו בחודש רמדאן. אז שלחנו מכתבים לכל הקמפוסים. אנחנו בקרן אברהם, יש לנו, כמו שאמרתי, פרויקט רחב בנושא הזה, וקיבלנו תשובות
מצוינות, אבל גם חלקן משונות. אחת התשובות אמרה, מקווים שיסתדרו, עצמים מקווים שיסתדרו. מה זאת אומרת שיסתדרו? איך יסתדרו אם אתה לא עושה משהו על מנת שיסתדרו? ויש קמפוסים שממש הזיזו את שעת חלוקת התעודות, ויש קמפוסים, אני מכיר לפחות קמפוס אחד, שהכין ארוחת שבירת הצום למוסלמים שצמים באותו יום. ככה צריך להתנהל ולהתנהג עם אנשים שצמים בחודש רמדאן. אבל יש דברים חמורים שקורים עדיין, ואנחנו נטפל בדברים האלה. איך יכול להיות שבקורס אחד, ביום 60% מהסטודנטים שם, מ-60 סטודנטים, 60% מהם הם ערבים, ובדיוק מועד א' נופל ביום החג, אוקיי? ביום החג 60%, ואז כשסטודנטים ערבים התלוננו, אמרו, אוקיי, מגיע לכם מועד מיוחד, ניתן לכם מועד מיוחד, אבל בספטמבר. יש סטודנטים שרוצים לסיים עכשיו. אם 60% מהסטודנטים המערבים, לא היה קורה כלום אם היו מזיזים את הבחינה הזאת ביום החג לעוד יומיים. אני בטוח שכשרוצים, אם יש כוונה טובה, אפשר לפתור את הבעיות האלה. אז צריך לשים לב לדברים האלה. אני מאמין שיש תזוזה בנושא של הקבלת האחר בקמפוסים, על אף שמחוץ לקמפוס, כן חברים, החברה שלנו מתדרדרת, יותר גזענות, רואים תופעות מבחילות, מפחידות, אוקיי? לצערי הרב, כאן קיימת בחברה שלנו שיח מאוד חזק של הפחדה, וגם פוליטיקה של הפחדה מאחר. ההפחדה כאן הוא, מה לעשות, הערבי, המיעוט. הערבים היום משתנים, נכון שהם יותר חזקים, יותר, אני מאמין שהחברה הערבית יותר חזקה, יותר משכילה, יותר ביקורתית על החברה שלה היום, והיא תובעת שוויון ושילוב ערבים בכללותם. וגם הקמפוסים, טוב אם הקמפוסים ימשיכו בכיוון הזה ויחזקו את הפן של רב תרבותיות בתוך הקמפוס. יש לנו, אנחנו עובדים בכמה קמפוסים היום, אנחנו בקרן אברהם, יש לנו קורס של נגישות תרבותית, אנחנו מנסים קורס הכשרה, עושים את זה בהצלחה בקמפוס של האוניברסיטה העברית, לא רק עם הסגל המנהלי, אלא עם קציני הביטחון גם כן, שאני, אתם יודעים, מצב בירושלים הוא לא כל כך קל, כאשר יש חלק מהסטודנטים באים ממזרח ירושלים, תארו לעצמכם ערבייה שבאה ממזרח ירושלים בדיוק בתקופה הקשה של אוקטובר, נובמבר עם הסכנאות, וכל ערבייה שהיא סטודנטית, ששמה על ראשלה, היא תמיד החשד או האויב בפוטנציה. מה קורה? איך צריך להתנהג עם סטודנטית כזאת? גם על זה אנחנו עובדים. רוצה להודות שוב לקריית אונו ולאחל לנו דיונים פוריים, ואני מאמין ששיתוף הפעולה עם קריית אונו ימשך בעתיד, ותודה רבה. תודה רבה, כן. דוקטור תאבת אבו ראס, על הדברים הכנים. אני חושבת שחשוב מאוד לומר את האמת, לשים אותה על השולחן. לא נפתור את הבעיות, בטח בכנס אקדמי, אם לא נשים את כל האמת, ורק האמת, על השולחן. ולכן, גם אם היא קשה, צריך להתמודד. אוקיי, אני מברכת את חברתי והקולגה, כן, אליקה ברק אוסוסקן שהצטרפה אלינו, אליקה הייתה סגנית נשיא בית הדין הארצי לעבודה, וכשדיברתי איתה על הכנסים שנערכים השבוע, אז היא אמרה, אני יכולה לבוא לכנס אחד, ובחרתי בכנס הזה, אני מעריכה אותך על הבחירה, ואני מברכת אותך שהגעת אלינו. הדובר הבא, המברך הבא, הוא דוקטור מורשד פרחת. בעצם חיפשנו בוגר של הקריה האקדמית אונו, שגם פעיל, לא רק, כן, לא רק הגיע לקמפוס שלנו, אלא גם פעיל בקידום החברה הערבית. אז דוקטור מורשד פרחת סיים לאחרונה את הפקולטה למשפטים אצלנו, הוא גם חבר פעיל במרכז שלום למחקר משפטי השוואתי, הוא נסע איתנו, כן, ייל, והוא היה ב-NYU, והוא היה בארגון הקניין הרוחני העולמי, שזה עוד פרויקט לקדם
אוכלוסיות אל תוך מקצועות מובילים. הוא היום סגן מנהל בית החולים בצפת, הוא רופא נשים, מומחה במינהל רפואי מבית החולים הדסה ירושלים, הוא מרצה במכללת הדסה ירושלים ובקריית אונו, במינהל הבריאות, דיני בריאות ואתיקה. הוא סיים רפואה באוניברסיטה העברית, ובין השאר, שלל התארים, אני גם אציין, כן, שהוא מוסמך במינהל עסקים MBA מהאוניברסיטה העברית, וכמובן בוגר האוניברסיטה, המכללה שלנו, בקריה האקדמית אונו. הוא משמש, הוא נותן כנציב ייעוץ לתלונות הציבור במשרד הבריאות לוועדות משמעת של רופאים. הוא חבר בוועדת ההיגוי של פורום קולקטיב אימפקט. הוא מייסד עמותה בינלאומית שעוסקת בקידום בריאות הנפש של ילדים ישראלים ופלסטינים. הוא חבר בוועד המנהל של עמותת יד ויד בעבר. והוא חבר, אולי תספר לנו, כן, בקבוצה שהקימה הנשיא ריבלין לקידום החברה הערבית בישראל. סבאח אל-ח'יר, בוקר טוב, גוד מורנינג, דיאר גסטס. אני אדבר בשפת הסלט, מה שנקרא, כמו שחלקנו הגדול עושה, כמו שהשיחה בבית אצלי מתנהלת בערבית, עברית, אנגלית וקצת צרפתית עם הילדים, זה משקף בעצם את המציאות שבה אנחנו חיים, המציאות המורכבת, ואני חושב שהמסר יעבור גם דרך הסלט שאני הולך לדבר. קודם כל אני רוצה קצת לנפץ מוסכמות וכן להביא את הדיון למקומות הקונטרוברסליים שלו. אני לא הייתי איש קונסנזוס בחיים, לא במסלול החיים שלי ולא בתכנים שאני מעלה. מדברים על החברה הערבית. מה זה החברה הערבית? מישהו יודע מה זה חברה ערבית? מה זה שיוך אתני, דתי, תרבותי? אני רוצה לספר לכם, בעיקר לאורחים, אין דבר כזה שנקרא היום החברה הערבית כקולקטיב תרבותי אחד. החברה הערבית היא כמו חברה ישראלית, היא כמו חברה שוודית, כמו חברה סינית, יש בה ספקטרום. אוקיי? היא ממש, אי אפשר לדבר יותר על דבר כזה שנקרא החברה הערבית. מי יודע על הערכים שלי? בגלל שאני ערבי, מה, זה גורלי שאני ערבי? זה גורלי אם אני יהודי? לא, זה לא גורל. שויכתי היסטורית לערביותי, אבל מה זה קשור ל-my values? Let's share values. בואו נדבר על ערכים. איזה ערכים אנחנו רוצים לחלוק? אז מה אם אני שייך לקבוצה מסוימת? ואני חושב שהעניין הזה של sharing of values, נחקי על קיים אלי מנאמן פיה, הערכים שלנו, היא המפתח ליציאה מהארון הסקטוריאלי הישראלי. כל אחד נעול בארון הסקטוריאלי שלו. תצאו מהארון. במובן הרחב של המילה, הארון הסקטוריאלי, אוקיי? נכון, השיוך הסקטוריאלי באשר הוא, הדתי, העדתי, כבודו במקומו מונח. אני לא בא לפגוע בו, ולא לזלזל בו. אבל מצד שני, אי אפשר שזה יהיה הכל. ערביותי לא יכולה להיות מרכזית בכל דבר בחיים שלי. ממש לא. היא לא תמיד רלוונטית. מה זה משנה מי אני ומה אני? זה חשוב. אם אני הולך למקום העבודה שלי כרופא, כרופא נשים, כסגן מנהל בית חולים, כמנהל בעבר בקופות חולים, מה העניין של ערביותי צריך להיות פקטור? הוא לא פקטור. בואו נשתחרר קצת מההתעסקות הזאת עם השיוך הסקטוריאלי. אני חושב שהיא בעייתית, היא נועלת אותנו, היא מגבילה אותנו, והיא מנציחה את הגישה הסטיגמטית, שמבוססת על סטיגמה. בחור ערבי צריך לראות בצורה מסוימת, להתנהג בצורה מסוימת, לדבר בצורה מסוימת, אותו דבר בחורה ערבייה. מי אמר? מאיפה זה בא? למה זה קשור לערביות שלי? הערביות שלי היא שיוך, נולדתי איתו, מצוין, גאה בו, שלא יהיה אשליות. אבל מכאן אנחנו צריכים להתחיל לחפש את הדרך החוצה ממתחם הסקטוריאליות. כן, בחברה רב תרבותית אסור להיות נעול בתוך הסקטור. איך נעשה את האינטגרציה, את המיקסינג, את השילוב, אם כל אחד נאחז בגבולות של הסקטור שלו? זה לא ילך. ולכן אני אומר, בואו נתחיל לדבר על זהות תרבותית, אבל לא על זהות עדתית או סקטוריאלית. זה יעזור לנו להשיג אינטגרציה, לבנות חברה בריאה, חברה כלל ישראלית, בריאה לחלוטין, שיש בה ערכים משותפים, לא סקטורים.
ואני חושב שישראל זאת מדינה שמקריבה את עצמה על מזבח הסקטורים של עצמה. לא ראיתי מדינה כזאת בעולם. הסקטור גובר על המדינה. טובת הסקטור קודמת על טובת הכלל. מקום ייחודי עם בעייתיות מאוד קשה. נכון שזה קשור לממשל ומדינה, שיטת הממשל והמדינה בישראל, השיטה הפרלמנטרית, מאוד מנציחה את העניין הסקטוריאלי. והסקטוריאליות היום מאוד פוגעת בטובת החברה. ואנחנו, לא כמדינה, אלא כחברה, מגזר שלישי או לא מגזר שלישי, כן יכולים לעשות הרבה בשביל לבלום את הנזק של שיטת הממשל בישראל שהנציחה את הסקטוריאליות. עכשיו, הזהות הסקטוריאלית לאן? אני יודע שהרבה קולות בחברה הערבית לא מושמעים, ואני מתוכם. לא מושמעים מספיק, אולי אני משמיע. יש הרבה כאלה שהם שייכים למגזר הערבי, וקשה להם עם המטען הזה שנקרא ערביות. כי הם נאלצים להיכנס לתוך איזושהי שבלונה. אני אומר לכם, תצאו מהארון. תצאו מהשבלונה הערבית הזאת. או לא משנה, תצאו מהשבלונה שמישהו בנה בשבילכם. תבנו לעצמכם את הפרופיל. אל תהיו קורבן של הפרופיילינג. אני יודע שפרופיילינג זאת מילה גסה. שדה תעופה, בידוק ביטחוני, פרופיילינג. אל תכניסו את עצמכם לפרופיילינג שמישהו אחר בנה. Be what you are. תהיו מה שאתם. יש לכם ערכים שהם שונים מהערכים הקבוצתיים? כן, תביאו אותם. דברו על זה חופשי. כי אחרת, אתה חי באיזושהי דואליות, איזושהי כפילות, איזושהי צביעות שאני כן רוצה להתייחס אליה. בזהות של הזהות הערבית בישראל, חיה בסוג של פיצול אישיות. יש בה את הצד הגלוי שמתאים לסטיגמה, מתאים לפרופיילינג שעשו לנו, אבל בפנים אנחנו לא. אני לא שם. אבל מה? אני לא יכול להעיז ולבטא ערכים אחרים, התנהלות אחרת, ואז אני חי בכפילות. וכן, יש לנו צביעות בחברה הערבית. והצביעות הזאת מקורה בקונפליקט שבו נמצאת החברה הערבית בישראל, שבה יש קונפליקט לאומי, פוליטי, דתי, ערכי, חברתי. אני באמת לא מקנה. להיות ערבי ישראלי זה אתגר לא פשוט. אתגר לא פשוט. החברה הערבית בעצמה חיה בדוק תביעות. יש את השמרנות הקשה מצד אחד, לצד הליברליות הפתוחה לחלוטין מצד שני, והקולות המושמעים לא בהכרח מבטאים את דעת הרוב. ואני אומר, אנחנו כמשכילים, כאקדמאים, כן צריכים להוביל את המהפכה בתוך החברה הערבית שאומרת, אנחנו חברה ערבית אחת, אנחנו ערבים גאים. תרבותית, כל אחד יכול להאמין בערכים שלו ועדיין הוא בסדר. אין בלעדיות לדבר הזה שנקרא נכון. מה זה נכון? נכון לך, לא נכון לי. בסדר? תהיו, ואני אומר עכשיו, פונה לסטודנטים, מה שאתם. אני אישית אומר לכם, אני לא חי בכפר שלי. אני לא יכול יותר לחיות בכפר שלי. אני לא חולק את הערכים שלי עם הכפר שלי. אני יליד תושב מג'דל כרום בגליל. מאז שהייתי בתיכון, עזבתי את הכפר, לא חזרתי לשם. אני חי עכשיו בכרמיאל, כל החיים שלי, 30 שנה, למדתי בירושלים, חייתי שם, גרתי בגבעה הצרפתית. אני לא רואה שאני חולק את אורח החיים הכפרי, וזה בסדר. מי שיגיד על זה מה שיגיד, אותי לא מעניין. שם זה המקום שלי, הרגשתי נוח שם, אני זורם עם מה שאני, לא עם השיוך שלי. נולדתי במג'דל כרום, לא חייב לחזור לשם. לא טוב לי לגור שם, לא אגור שם. זהו. Be what you are, תהיה מה שאתה. לא לפחד לצאת מהארון הזה. כשאני בא לטפל בחולים, ואני במקצוע שלי גינקולוג, אני לוקח בחשבון שאני מטפל באישה, שמה שהיא אומרת כשבעלה נמצא, לא בהכרח מה שהיא אומרת כשבעלה לא נמצא. גם זה סוגיה. מעמד האישה בחברה הערבית עוד יותר קשה. אמרתי, להיות ערבי בישראל זה צרה צרורה, להיות אישה בחברה הערבית צרה צרורה בריבוע. אני יודע שאני מקבל שתי גרסאות. אחת, כשהבעל נמצא, אחת שהוא בחוץ. בשביל להיות רופא טוב, ובמקצוע שלי גינקולוגיה זה לא רק טיפול בגוף אלא גם בנפש, אני מומחה בפריון, עניין של ילודה, כן ילודה, לא ילודה, ליקויים בתפקוד המיני, טאבו בכלל שאף אחד לא נוגע בו, אני יודע שאני צריך לשמוע את הגרסה האמיתית.
בחברה הערבית יש את הגרסה המושמעת, נקרא לה הזיות הגלויה, ואת הנסתרת. אני רוצה את הנסתרת. אני לא רוצה לשחק בכאילו. אני רוצה לשמוע את האמת. אז אנחנו כחברה מבטאים משהו, בפנים חושבים משהו אחר. אין לנו את האומץ עד היום כחברה לצאת מהארון הסקטוריאלי הזה. הזיהות הקולקטיבית, אין לנו זיהות קולקטיבית במובן התרבותי, בשיוך לערביות, כן, ואני גאה להיות ערבי, בסדר? אבל בואו תתחילו לצאת, מספיק. לדבר על חברה ערבית כאילו מקשה אחת. היא לא מקשה אחת, ממש לא. יש את הבעיות שלה כמקשה אחת, כי זה מה שהמדינה יצרה. אבל היא לא אחידה. אני רוצה בעבודה שלא יתייחסו אליי כאל ערבי. תתייחס אליי כאל אדם. אני בן אדם, בן אדם גאה. תתייחס אליי. לכישורים שלי, ליכולות שלי, החברתיות, המקצועיות, הניהוליות. תבטל את הערביות שלי, היא לא רלוונטית. ואני אומר לכם, במסגרת העבודה שלי היום בצפת, כסגן מנהל בית חולים, אנחנו מטפלים בכלל האוכלוסייה הישראלית, לא בא לעשות פרסומת לצפת, עשיתי את זה גם בירושלים. יהודים, ישראלים, חילונים, חרדים, על גווניהם וחצרותיהם השונות, אנחנו מטפלים בחיילי צה"ל, בחיילים של האום, בפצועים סורים שבאים אלינו לבית חולים, מבחינתי, מי הם לא רלוונטי. כולם מטופלים ואני לרשות כולם. אני דואג לכשרות של היהודי, כמו שאני צריך לדאוג לתפילה של המוסלמי, של הנוצרי, של הצרכים של הפצוע הסורי, של הציפיות של חיילי האום שבאים אלינו. אני מתייחס לאדם, לא משנה מי אני וגם לא משנה מי הוא. אני נותן שירות מקצועי, שירותי על הצד הטוב ביותר. הרקע האישי שלי כדוגמה, אני נולדתי בכפר מג'דל כרום בגליל, למדתי רפואה בירושלים ושכחתי את עצמי שם 30 שנה עד לפני 3 חודשים. למדתי רפואה, עשיתי התמחות נשים בבית חולים הדסה, עבדתי עד לא מזמן שם, עשיתי תואר שני בריאות הציבור, מנהל עסקים, ואני גאה להיות בוגר של הקריה האקדמית אונו, שנגיע לחלק הזה של התרומה שלה למה שאני עושה היום. ובכל הדברים שעסקתי בהם הרגשתי שההשכלה, הלימודים, השילוב, כן עזר לי להיות אזרח ישראלי, לא קשור למוצא השיוכי שלי, ערבי, מוסלמי, או לא. לא רלוונטי בכלל. איישתי ואני מאייש תפקידים שהם לא תלויים סקטורים בכלל. התפקיד הזה בצפת כמובן שלא. אני יועץ משרד הבריאות, נציב תלונות הציבור לוועדות משמעת של רופאים. תפקיד מאוד מאוד מרכזי. אין בו שום שיוך סקטוריאלי. בכל הדברים שעסקתי בהם, העניין של סקטור לא היה אישיו בכלל. וזה מה שמביא אותי למסקנה שכן, החלום הזה של השילוב המלא, האינטגרציה המלאה, הוא כן אפשרי. אם הוא אפשרי ברמה אישית, אני כבר מאמין בו שזה משהו שאפשרי לכולם. דיברנו על העניין של שיטת ממשל ומדינה. לשנות את שיטת הממשל זה סיפור בפני עצמו, בטח זה לא המשימה של הפורום הזה, אבל בואו נטפל בנזקים של השיטה הזאת. ולו במישור החברתי נתגבר על נזקי שיטת הממשל בישראל, שיצרה מדינת סקטורים. בואו נתחיל לטפל בזה, ברמה המעשית והפרטנית של היום-יום. ואני חושב שלדבר על זהות תרבותית ולא על שיוך אתני או עדתי, זה המפתח לכניסה לתחום האינטגרציה. ברגע שאתה מטשטש את גבולות השיוך, אתה בעצם יכול לעשות את הצעד הבא. רק שתי דוגמאות. אני חושב שהאינטגרציה במערכת הבריאות היא דוגמה. היום מערכת הבריאות בישראל משמשת כמו קור היתוך לחברה הישראלית. בתי החולים בישראל, קופות חולים בישראל, כן, יש בהם נציגות בכל הדרגים. ניהולי, יש מנהלי בית החולים ערבים, סגנים ערבים, יש. מנהלי מחלקות, רופאים, אחים, אחיות, פיזיותרפיסטים, ולהיות במסגרת בריאות שבה אתה נותן עזרה רפואית לאנשים, ללא שיוך, ללא קשר לשיוך שלך או של המטופל, זה קור היתוך. שם מתבצעת עבודת האינטגרציה הכי טובה, יכול לטפל בחרדי, חרדי יכול לטפל באשתי, אין לי שום בעיה עם זה, זה מה שקורה בפועל. ושקופית בא בבקשה. אני חושב על האקדמיה מוטלת אחריות כבדה, זאת מסגרת אינטגרציה אקטיבית, עולם האקדמיה, זהו מנוע הצמיחה של האינטגרציה, כי זה המקום לחשיבה ליברלית, לחופש אקדמי, לבטא את מה שלא העזת לומר בבית, תגיד אותו פה בכיתה, כסטודנט, כמרצה, כמנהל באקדמיה, כבעל תפקיד באקדמיה, לא רק כמנהלן באקדמיה, כדיקן.
ואני חושב שהאקדמיה יכולה לעסוק במנהיגות ומובילות חברתית בתחום האינטגרציה, וזה מה שעושה קריית אונו. פה אני חייב לנצל את ההזדמנות ולהודות לקריית אונו, למר הרטמן, לשלומית, דוקטור שלומית ינסקי רביד, על החזון שהופך להיות מציאות. כן, הבמה הזאת האקדמית היא במה לשילוב, לאינטגרציה, למובילות, ואני חושב שהאקדמיה יכולה לעשות עוד שלב. האקדמיה תייצר את הפלטפורמה לשינוי החקיקה מעוותת כמו שיש בישראל. תודה לפורום, מקווה שתרמתי משהו.